היו באים מלמעלה משלושה לתוך שלושה, מותר להשתמש בהן. היו גבוהים שלושה, אף אפי שצידן אחד שווה לארץ, או שיש חלל תחתיהן שלושה, אסור לשב עליהן. למעלה למדנו שאסור לעלות לאילן, גזרו חכמים לא לעלות באילן בשבת, גזרה שמה יחתוך זמורה. אסור גם כן להשתמש בו באילן, לא רק לעלות עליו אסור, אלא להשתמש בו גם כן אסור. אסור לתלות על האילן דברים, אסור להישען, להסמך עליו, אסור לעשות שום שימוש באילן, אסור להניח עליו איזה דברים שיש לו. למה? כל זה גזירה שמה יבוא לתלוש ממנו בשבת. השאלה נשאלת, הרבה פעמים יש שורשים של האילן שהם הולכים בארץ ובולטים מן הארץ. האם בשורשים האלה מותר לעלות עליהם, מותר להשתמש, לשבת עליהם או אסור? התשובה היא, אם השורשים האלו נמוכים, בתוך שלושה תפחים מן הארץ, הם בטלים כלפי הארץ. לכן כשאנחנו עוברים קו רשות הרבים, הרבה פעמים, אנחנו רואים את השורשים של האילנות, שהם בולטים מן הארץ. כיוון שהם נמוכים, בדרך כלל הם פחות משלושה תפחים גובה, שלושה תפחים זה 24 סנטימטר. פחות משלושה תפחים גובה, אז הם בטלים כלפי הארץ, נחשבים כמו הארץ, אפשר לדרוך עליהם, אם רוצה יכול לשבת עליהם, אם רוצה יכול להניח עליהם דברים, לא נקרא שהוא עולה לאילן. אבל אם הם גבוהים יותר משלושה תפחים, אז הם עכשיו נחשבים אילן. ואף פי שהם סמוכים לארץ במקום אחד, כיוון שהם גבוהים למעלה, אסור להשתמש בהם בכלל, לא במקום הסמוך ולא במקום הגבוה, כיוון שזה שורשים שהם גבוהים שלושה תפחים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.